אני קודם כל רוצה להגיד לכם שאני מאוד מעריך את הנוכחות שלכם פה היום. אני יודע שזו לא, מניסיון אישי, זו לא משימה פשוטה לפנות חצי יום מהיומן. וזו גם הסיבה שאני מזמין אתכם באמת להפיק את מרב התועלת מהיום הזה. אני והצוות שלי כאן ביום הזה בשבילכם, יחד עם השותפים שלכם שנמצאים גם פה, להבין את הצרכים שלכם ולתרגם אותם לכלים דיגיטליים. ולמצוא את ההתאמה הכי נכונה בין הכלים שנציג לכם היום לבין הצרכים שלכם. המצגת שאני הולך להציג לכם עכשיו היא מצגת של מחקרים, של נתונים, של תובנות מבוססות דאטה ומספרים. איך לא? גוגל ועולם פיננסי. ואני רוצה שנזכור לנו שתי שאלות מרכזיות במהלך כל המצגת. השאלה הראשונה שנשאל לי, מה הם הרגלי צריכת המדיה של הישראלים? או במילים אחרות, איפה נמצאים קהלי היעד שלכם? השאלה השנייה שנשאל לי, מה מאפיין את תהליך רכישה של מוצר פיננסי, ומה החלק של האינטרנט בתהליך הזה? בואו נתחיל. לפני כמה חודשים יצאנו יחד עם, מכון מחקר שילוב מילבור בראון, למחקר מאוד מקיף, שבדק את הרגלי צריכת המדיה של הישראלים. ובמחקר שאלנו שלוש שאלות מרכזיות. כמה ערוצי מדיה כל ישראלי צורך בממוצע, בכל יום? כמה זמן הוא מקדיש לכל אחד מהערוצים האלה, ובאיזה דרך הוא צורך את הערוצים האלה. הנתונים הראשונים שקיבלנו מדברים על כך שישראלי בממוצע צורך 5 ערוצי מדיה בכל יום, והם עיתונות, מגזינים, רדיו, טלוויזיה ואינטרנט. כמובן אחרי זה רצינו לבדוק כמה זמן ישראלים מקדישים לכל אחד מהערוצים האלה מדי יום. שימו לב לתמונה שקיבלנו, 49%, חצי מזמן צריכת המדיה של הישראלים היום הוא באינטרנט. ואנחנו יודעים שאפשר לצרוך אינטרנט באמצעות מכשירים שונים, אז נכנסנו לפירוט הזה ואנחנו רואים ש-38% צורכים אינטרנט באמצעות מחשבים נייחים או ניידים, 8% באמצעות סמארטפונים, טלפונים חכמים, שימו לב, לא מדובר פה על זמן שיחות, זה רק זמן גלישה, ו-3% באמצעות מחשבי טאבלט. ואז שאלנו את עצמנו, אם זאת התמונה, איפה היא עומדת ביחס להשקעת תקציבי שיווק היום בישראל? האם יש פערים? כן, יש פערים. הפער הכי בולט אולי הוא הפער דווקא שנמצא בתחום האינטרנט. היום כ-19% מתקציבי השיווק בישראל מוקדשים לאינטרנט, ואילו 49%, כפי שראינו קודם, זה הזמן שישראלים מקדישים לצריכת מדיה באינטרנט. זהו פער שבעצם מהווה הזדמנות. אבל אחרי שהבנו את החלוקה בין הצריכה של הערוצים השונים ואיפה יש פערים, רצינו להבין האם יש חפיפה בין צריכת ערוץ אחד לצריכת ערוץ אחר. ובדקנו את זה על שני הערוצים המרכזיים, טלוויזיה ואינטרנט. המספרים שקיבלנו מדברים על כך ש-11% מהישראלים שצורכים אינטרנט בכל יום, כלל לא נחשפים לטלוויזיה. המספר הזה הולך וגדל. ואם אנחנו נפלח אותו לפי גילאים ונבחן מה קורה בקרב בני הנוער, אז נראה שבגילים 14, 15, 16, המספר הזה כבר הגיע ל-14%. זה אומר שבכל יום נתון, טינג'רס נחשפים לאינטרנט, ו-14% מהם כלל לא נחשפים לטלוויזיה. זה כמובן אומר הרבה על היכולת של אנשי שיווק להגיע לקהלי יד ספציפיים באמצעות הערוצים השונים. האינטרנט הוא prime time, all the time. מה שאתם רואים בגרף הזה זה דקות צריכה בכל אחד מערוצי מדיה השונים על פני היממה. יש פה שני דברים שבולטים מאוד מהשקף הזה. הדבר הראשון הוא שאנשים צורכים אינטרנט יותר מאשר הם צורכים ערוצים אחרים על פני כל היממה. אינטרנט זה הצהוב. הדבר השני נוגע במושג הפריים טיים. פעם היה מדורת השבט, כולם יושבים מול הטלוויזיה וזה מה שרואים. היום בפריים טיים, בשעות 7 עד 11 בערב, ישראלים צורכים אינטרנט למעשה כמו שהם צורכים טלוויזיה.
זה גם אומר לנו משהו על תופעת two screens, או multitasking. אנשים שיושבים ורואים טלוויזיה, ובו זמנית צורכים עוד מדיה באמצעות מסך אחר שנמצא לידם. זה יכול להיות טלפון, מחשב, טאבלט. עד כאן ענינו לשאלה הראשונה. איפה הצרכנים נמצאים? אני חושב שהמרכזיות של האינטרנט בצריכת מדיה היום בישראל בולטת מכל המספרים שראינו. עכשיו בואו נתמקד בשאלה השנייה. מה מאפיין את תהליך הרכישה של מוצרים פיננסיים בישראל? ומה החלק של האינטרנט בתהליך הזה? יצאנו למחקר נוסף יחד עם חברת TNS והתמקדנו בארבעה מוצרים ייחודיים, עיקרים. ביטוח רכב, משכנתה, כרטיסי אשראי ופתיחת חשבון בנק. הדבר הראשון שמצאנו זה שישראלים, איך לא, מתלבטים. עושים מחקר מקיף, בודקים, משווים. ויש פה אחוזים מאוד גבוהים של ישראלים שמתלבטים בין שני ספקים ומעלה בתהליך קבלת ההחלטה, שיוביל כמובן לרכישה בסוף. זה חדשות טובות. כי זה המקום שבו כל איש שיווק רוצה להיות. זה המקום של כל איש שיווק, לגעת בצרכן שלו, לעשות את העבודה שלו ולהביא אותו אל המוצר, אל השירות שלו. ולא יכולנו כמובן להימנע מלשאול את השאלות הבאות הטבעיות שנובעות מכך. אם ישראלים מתלבטים, איפה הם מתלבטים? איפה התהליך הזה קורה? ומה משפיע בסופו של דבר על קבלת ההחלטה? שאלנו הרבה אנשים וקיבלנו הרבה תשובות, מאוד מגוונות. חלק מהשאלות התייחס לגורם האנושי, שיחה. הרבה אנשים בתהליך ההתלבטות הזה מקיימים שיחה עם יועץ בנק, בנקאי, יועץ השקעות, חברי משפחה, בני זוג, בנות זוג. ניטרלנו את כל הגורמים האישים והסתכלנו על ערוצים. באיזה ערוצים ומה הערוצים שמשפיעים הכי הרבה על קבלת ההחלטה. אז האינטרנט גם פה תופס מקום מרכזי, ושימו לב לפער בין האינטרנט לבין הערוצים האחרים, שאנשים צריכים לחפש או רוצים לאסוף מידע על מוצר פיננסי, האינטרנט הוא by far המדיום המוביל. לא רק שהאינטרנט הוא המדיום המוביל, הוא גם הכי משפיע. האינטרנט אולי הוא היחיד מבין המדיומים האלה שמבטא את חוכמת ההמון, ולא פלא שהאינטרנט הוא המקור הכי משפיע על קבלת ההחלטה. אבל באינטרנט אפשר לעשות הרבה דברים. אפשר לנקוט באסטרטגיית פוש, באסטרטגיית פול, לעשות דיספליי, סרצ', וידאו, סושל. אינטרנט זה כבר עולם ומלואו. אז חשבנו אולי לפשט את המושג הזה, וחילקנו את תהליך הרכישה בכל אחד מהמוצרים האלה לשלושה דברים עיקריים שאפשר לעשות באינטרנט, שזה מגיע למוצר פיננסי. אחד, לגלוש באתר של החברה. שתיים, לחפש במנוע חיפוש. שלוש, לקרוא תוכן. לקרוא תוכן באתרים, בפורטלים פיננסיים, באתרים מקצועיים. ואז קיבלנו תמונה של מה הישראלים עושים ואיזה מהערוצים האלו הכי בולט שהם מתלבטים ברכישה של מוצר פיננסי. יש פה כמה דברים מאוד בולטים שעולים מהשקף הזה. הדבר הראשון הוא שמנוע חיפוש הוא גורם מכריע בקבלת החלטה ברכישה של ביטוח רכב למשל. אנחנו רואים שזה מגיע לביטוח רכב, השימוש במנועי חיפוש הוא יותר משמעותי מאשר השימוש או הגלישה באתר החברה עצמה. כך גם בפתיחת חשבון בנק. אנחנו רואים שהראשון זה אתר הבנק, והשני זה מנוע חיפוש. מה זה אומר? זה כנראה אומר שהרבה ישראלים הולכים לאתר של הבנק, אוספים מידע, קוראים, וכנראה אחרי זה הולכים לאתר של עוד בנק ועוד בנק. ואחרי זה נכנסים למנוע חיפוש ואוספים מידע השוואתי בין כל מה שראו באתרי הבנקים, ושם מקבלים את ההחלטה איפה לפתוח חשבון בנק. אבל לא מדברים פה רק על חיפוש.
שימו לב מה קורה במשכנתא. במשכנתא, הנושא של פורטלים פיננסיים הוא דווקא הכי גבוה. זאת אומרת שאנשים מייחסים חשיבות רבה יותר למידע שהם אוספים וקריאת תוכן רלוונטי באתרים שפזורים ברשת, יותר מאשר למידע שהם יכולים למצוא באתר של אותה חברה או במנוע חיפוש. וכמובן יש לזה השפעה ישירה על הדרך שבה אני ארצה לשווק את המוצרים השונים. כי אני יודע שאם אני עכשיו מנהל שיווק שצריך לשווק משכנתא, אני יודע שהנוכחות שלי, של המותג שלי, באתרי תוכן רלוונטיים שפזורים ברשת, היא מפתח להצלחה בתחום של משכנתא. כמובן בהמשך היום אנחנו נראה גם דרכים ליישם את התובנות האלה באמצעות הכלים שלנו. אני רוצה לסגור מעגל ולהתייחס לנושא של חיפוש מידע באינטרנט מול ביצוע רכישה בפועל, סגירת עסקה. המספרים פה בכל אחד מהמוצרים האלה שבדקנו הם מאוד מאוד גבוהים. הכי נמוך מביניהם, משכנתא, זה 50%. אחד מתוך שניים. מתוך שני אנשים שהתחילו חיפוש אחר מידע בתחום של משכנתא, אחד סגר עסקה ובאמת לקח משכנתא. כמובן זה הרבה יותר גבוה שזה מגיע לביטוח רכב, וכאן גם זה משקף את החשיבות של מנועי חיפוש שראינו קודם. אני רוצה לסיים בפרספקטיבה בינלאומית. קח אותנו לארצות הברית. המספרים שאתם רואים מאחוריי זה מספרים של הוצאה על פרסום דיגיטלי בארצות הברית, ואיך היא צמחה בשנים האחרונות, ואיך היא תמשיך לצמוח בשנים הבאות. כולנו יודעים שאנשי שיווק לא שמים סתם כסף בערוץ מדיה מסוים, הם שמים כסף כי כנראה וזה מביא תוצאות. ואכן מילות המפתח פה, שם המשחק הוא ROI, החזר על ההשקעה, וקרוס מדיה. אחת המפתחות להצלחה בשיווק דיגיטלי בתחום הפיננסי, אבל לא רק בתחום הפיננסי, זה להשתמש בדיגיטל כדבק בשימוש בין הערוצים השונים. וכמו שמאיר אמר קודם, לא להתייחס לדיגיטל כאסטרטגיה נפרדת, אלא לשלב את הדיגיטל ולהפוך אותו לקרוס מדיה. אולי הדוגמה שהכי ממחישה את מה שאני אומר עכשיו, זה הדוגמה של סיטי בנק. סיטי בנק, אני מזמין את כולכם, למי שלא מכיר, להתעמק בפעילות הדיגיטלית שלהם. הם באמת מהווים מקור השראה לשימוש בדיגיטל כדבק לפעילות שיווקית. הם השכילו ליצור אפליקציות שונות, שכל אפליקציה מתאימה למדיום, למכשיר הספציפי שבו אני צורך את האפליקציה. הם משתמשים בדיגיטל ועושים טסטים להפיק תובנות, להבין חדשנות ואז ליישם במקומות אחרים גם באופליין. הם הבינו את החשיבות של integrated marketing. אחד המשפטים הראשונים שהגברת הזאת, כולל לה, אומרת שמראיינים אותה, זה שהדבר האחרון שאני ארצה זה שאנשים ראו את הפרסום שלי בטלוויזיה ואחרי זה אני לא נמצא בדיגיטל, אפרופו מולטיטאסקינג. כי הדבר הראשון שהם עושים זה ללכת ולחפש את מה שראו בטלוויזיה. אני רוצה לאחל לכם גם יום פורה ומוצלח. תודה רבה.